הרבה כאב הערב בתל אביב בהפגנה בקריאה להכרה בחטיפת ילדי תימן, המזרח והבלקן. 3 חודשים אחרי ההפגנה בירושלים נאספו היום כמה מאות מול בניין קריית הממשלה בתל אביב. גם שם נחסם לפרק זמן קצר, הפעם באישור המשטרה, ציר התנועה המרכזי. אנחנו משוחחים עם איילה צוברי. איילה, שלום לך. שלום. איילה, את באה לשם היום לזעוק את הזעקה של אמא שלך, מהידיים שלה נחטפה אחותך למעשה. אחותי חנה, כן, נחטפה בכוח. זה היה בשנת 49 כשהם עלו לארץ. הם עלו לארץ 4. אמא, אבא, אחי הגדול הבכור שמעון, ואחותי חנה. שוטרים יקרים, הם הגיעו למעברה, במעברה בית ליד, ואמא ראתה שבאוהלים מסתובבות נשים בלבן ומציעות לקחת את הילדים מהם. אמא לא רצתה לתת את אחותי חנה. באה אחות בלבן, משכה לה את חנה בכוח ואמרה לה, אל תדאגי, אנחנו נשמור עליה, היא תהיה בבית ילדים, אנחנו נטפל בה, תוכלי לבוא לבקר אותה. אמא שהייתה מאוד מאוד תמימה, לא מבינה עברית, לא יודעת מה מדברים איתה, החזיקה בילדה חזק, והיא משכה לה את זה בכוח. לא רצתה לתת אותה, לקחה אותה בכוח וכניסו אותה לבית ילדים ואמרה לה לבוא לבקר. היא באה לבקר אותה יום, יומיים, שלושה, בסביבות שבוע ימים עד 10 ימים, וביום העשירי ירד גשם חזק. אמא לא יכלה ללכת לבקר, ואז למחרת היא הגיעה לשם, לבית הילדים. היא שואלת, איפה חנה? אמרו לה, אין חנה, חנה מתה. לא יכול להיות, אני ראיתי אותה יום קודם. אמרו, אין חנה, חנה מתה. כן. אמא בכתה מאוד. הייתה ממש, לקחה את זה מאוד קשה. אבא היה, הלך להביא ציוד לארבעה אנשים. הם רק הגיעו לארץ. אז מחלק את הציוד, אומרת לאבא, אתה כבר לא 4, אתה 3. היא מוחקת לו את חנה במו עיניו, ככה הוא רואה את זה שהיא מוחקת. כן. והיא אומרת לו, חנה נפטרה. אז הוא אומר לה, לא יכול להיות, אני רוצה את הילדה. וזה מה שהיה. כן, והילה, ואת והמשפחה בעצם גדלים בצילו של הסיפור הזה, ואת באמת ובתמים מאמינה שאחרי כמעט 70 שנה יכול להיות איזשהו פתרון, איזושהי תשובה לשאלה הזאת, מה עלה בגורלה של אחותך חנה? אני מאמינה שכן, אולי עכשיו, אולי עכשיו המדינה תכיר ותכיר בדרישה הזאת שכל האימהות פה, המבוגרות שנשארו כאן, שריד למקרה הזה. אולי בזכות הערב הזה יעשו משהו ויגלו לנו את האמת, מה עלה בגורל האחיות שלנו. וזה לא רק אני, גם אחות של בעלי נחטפה מהשד של אמא. היא הייתה מניקה אותה בת 3 חודשים והיא נחטפה מהשד שלה פשוט. לא להאמין. ואמרו לה, אל תדאגי, נשמור עליה בבית הילדים. היא הלכה לבית הילדים, נתנו לה להציץ מתוך חלון. אמרו לה, רק מהחלון מותר לך לראות אותה. היא אמרה להם, אני רוצה להניק אותה, אני מלאה חלב. והם אמרו לה, לא, רק מהחלון, רק מהחלון. וכך היה. כן, והרבה סיפורים כואבים מהסוג הזה, הרבה סיפורים כואבים הערב הזה שם בהפגנה בתל אביב. איילה, אני רוצה להודות לך מאוד על השיחה. תודה רבה לך. אני מקווה שיצא מזה משהו הערב, שהממשלה תכיר ותעשה צדק עם כל המשפחות, ואולי יהיה לנו ריפוי קצת לדור השני שלה. נקווה. אני מקווה מאוד. איילה, תודה רבה לך על הדברים. תודה. תודה רבה.